אם כן, עברית שפה קשה. בואו נראה את... כתוב לי פה הכתבה. לא חשוב, מה שאתה זוכר? אני לא זוכר. אתה לא זוכר? תביא מה שאתה יודע. כל יום נתנים משהו אחר, נו? אם כן, עברית שפה קשה. בואו נראה את... אם כן, עברית שפה קשה. בואו נראה את... סליחה. אתה שוחח עם דוקטור? לא. נורית כבוד. לא, כל הכבוד. Ну что такое? Мама, он расстроится. אני חשה מעט לא בנוח, Ты ж знаешь. שישנה רבות רבות. Ничего. השפה נובעת מסיבה. Кого? Как написано? אי אפשר ללמוד שפה פשוטה, הם לא קובעים שפה שפה. Ну ничего страшного. הגדול כבר נולד בסדר. לאחרונה ישבתי עם תלמיד, ניסיתי לנתח משפט של גיטי הבא, המילה רגיעה. Майя. הוא מעולם Это לא Майя. שמע את Находит на сердце.